זה פאק ו-WPAD. לאחר מכן נדבר על איך גונבים URLים שהם HTTPS, ולמה זה כשלעצמו עניין מאוד מעניין ורגיש. נדבר גם על עוד וריאנט של ההתקפה שאנחנו קוראים לו פאק מלוור. נציג את היכולות השונות שיש לפיצ'ר הזה של פאק בבראוזרים השונים, ונסכם ברעיונות לתיקונים ולהתמודדות עם הבעיה. אז כמה מילים על פאק. פאק זה ראשי תיבות של proxy auto-config, זה ריסורס או קובץ, שאומר לבראוזר בעצם באיזה שרת פרוקסי, אם בכלל, להשתמש עבור URL לכל URL נתון. זה כמובן קובץ שהוא JavaScript, מבוסס על JavaScript, והממשק הוא שהקובץ הזה מייצא פונקציה, הוא חייב לממש פונקציה בשם find proxy for URL, שמקבלת שני פרמטרים, ראשון זה כל ה-URL, והשני זה רק החלק של ההוסט שלו לנוחות. בעצם אפשר היה לכתוב, אפשר היה להחליט על ממשק שבו רק ה-URL עובר, ההוסט בנפרד זה מטעמי נוחות. הנה דוגמה של קובץ פאק, מממש את הפונקציה find proxy for URL עם שני הפרמטרים, מסתכל על ההוסט, אומר אם ההוסט הזה נמצא, כאילו הסיומת שלו זה example.com, אז הוא מחזיר את ה-string direct, שזה אומר לבראוזר, אל תשמש בפרוקסי. אם בכל מקרה אחר, הוא מחזיר לבראוזר string שהוא delimited על ידי נקודה פסיק, כמו שאתם יכולים לראות, שאומר לו, אנא ישתמש בפרוקסי, proxy.example.com בפורט 8080, ואם אינך מצליח, לך ישיר, direct, כלומר. אז הסטרינג הזה זה בעצם הערך החזרה של הפונקציה, אומר לבראוזר באיזה פרוקסים, אם בכלל, להשתמש עבור ה-URL הנתון. מה בעצם אנחנו יכולים לעשות עם ה-JavaScript הזה בפונקציה find proxy for URL? מסתבר שהרבה פחות ממה שאנחנו רגילים. אם אתם רגילים לבצע או לממש פיילודים של cross-site scripting וכיוצא באלה, malicious HTML, שמשתמשים ב-window object, ב-document object, שכחו מזה. אין document object, אין window object, אז כל מיני משחקים של אפילו XML, HTTP request לא קיימים, אי אפשר לטעון עוד קוד באמצעות הזרקת script tag, אי אפשר לבצע היטים החוצה, באמצעות למשל הזרקת ה-MG tag, וכו' וכו' וכו', כל הטריקים האלה אינם קיימים. מה שכן קיים בקונטקסט הזה של ריצה תחת פאק עבור ה-JavaScript, זה כמה פונקציות, בערך 12 פונקציות, סטנדרטיות, שרובן הגדול לא באמת עוזר לנו. למשל, DNS domain is, זה מסתכל על איזשהו הוסט, והוא בודק אם הוא נמצא ב-DNS domain, is in net, הוא מסתכל על IP ושואל אם הוא באיזשהו subnet, וכולי, לא דברים הכי שימושיים עבורנו. Week day range, date range, time range, shell expression match, שוב, דברים שלא עושים רושם שהם שימושיים. DNS resolve ו-is resolvable כבר מתחיל להיות מעניין, ואנחנו ניגע בפונקציות האלה בהמשך. My IP address, שוב, לא דבר הכי מרתק בעולם, ובאינטרנט אקספלורר בלבד, יש גם מימוש של פונקציית alert שמקפיץ משהו למשתמש, וגם בזה ניגע בהמשך. אז כמו שאתם רואים, הקונטקסט הג'אבסקריפטי של הריצה של קוד הג'אבסקריפט בפאק, מאוד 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 מוגבל. ואיך בכלל אנחנו אומרים לבראוזר מהו הפאק שהוא צריך להשתמש בו אם בכלל? אז יש שתי אפשרויות עיקריות. אחת זה לתת לבראוזר URL שבו הפאק הזה נמצא, או להגיד לבראוזר להשתמש באיזשהו פרוטוקול או איזושהי קונבנציה שנקראת Web Proxy Auto Discovery, WPAD. מצד ימין אתם רואים את מסך הקונפיגורציה של Windows, שבה סימנתי את הצ'קבוקס של Web Proxy Auto Discovery. מתחתיו אגב יש את הצ'קבוקס של הסטטיק פאק URL, ולכן, וכרגע פשוט זה נראה שאף אחד מהם לא מסומן, אבל מאוד מעניין לציין, הדיפולט של Windows הוא ללכת עם Web Proxy Auto Discovery, WPAD. ומה זה WPAD? WPAD בעצם זה דרך עבור הבראוזר, עבור מערכת ההפעלה באופן כללי, לשלוף את ה-Pack Resource
בעצם באופן, כאילו ללא קונפיגורציה. והדרך לעשות את זה היא, או שהבראוזר, או מערכת ההפעלה, אתה נכון, מקבלת את המיקום של הפאק באמצעות DHCP. יש אופשן שנקרא אופשן 252 ב-DHCP, זה לא אופשן סטנדרטי, לא תמצאו אותו ב-RFC, אבל הוא דה פקטו סטנדרט, כי מייקרוסופט הכניסו אותו, כאילו הפכו אותו דה פקטו לסטנדרט, והערך של האופשן הזה זה ה-URL של הפאק. אז אם מערכת ההפעלה קיבלה DHCP דאטה שכולל עם אופשן 252 שאינו ריק, אז הפאק יישלף מה-URL הזה. אם לא יתקבל DHCP דאטה כזה, או יתקבל DHCP דאטה רק בלי האופשן 252, אז המערכת הפעלה בבראוזר עושים פולבק לבעצם שליפה, זה נקרא DNS, אבל זה קצת מסנומר, ובו הבראוזר או המערכת הפעלה מנסים לשלוף את הפאק מ-URL שמורכב באופן הבא. כותבים את ה-label WPAD ועושים לזה appending עם הדומיין שבו הבראוזר ומערכת הפעלה מקונפגים, וה-resource name זה WPAD.dat, ומנסים לשלוף את הפאק מה-URL הזה. ואם יש, אם יש דאטה ב-URL הזה, הרי הוא הפאק. הקונספט הזה של WPAD נתמך על ידי מערכת הפעולה Windows ו-Mac, זאת אומרת כל הבראוזרים הרגילים, Edge, Internet Explorer, Firefox, Chrome, Safari. WPAD לא נתמך על ידי אייפון ואנדרואיד, הדרך היחידה לתת פאק לאייפון ואנדרואיד, כרגע לפחות, זה להגיד להם ידנית איפה הפאק נמצא. וניגש למלאכה. הרעיון של איך הם מבצעים, איך עוקפים או מחבלים ב-HTTPS בעזרת פאק זדוני, הולך ככה. שוב, אני מזכיר לכם את הסנריו. אתם נמצאים ברשת שהיא לא, שאתם לא, כאילו non-trustable, שזה יכול להיות או public wifi, או קפה, או מלון, או נמל תעופה, או, או הרשת שלכם עצמכם בארגון, אם היא נגועה כבר, אם, היא, אם יש בה איזושהי end point שהוא נגוע. ואז בעצם כשהבראוזר שלכם, או המערכת הפעלה שלכם, מבקשת את הולכת אל קונבנציית ה-WPAD, מבקשת DHCP, או מבקשת את ה-host name WPAD.domain, ברשת, התעבורה הזאת אינה מוצפנת ואינה מאובטחת, ו-end point או access point ברשת יכול לעשות DHCP spoofing או DNS spoofing ולהחזיר את התשובה שבאה לו, זאת אומרת להתחיל להפנות אותו לאיזה פאק שנמצא בשליטת התוקף. הבראוזר או מערכת ההפעלה מבקשים את הפאק הזה, ואז חוזר אליהם פאק זדוני. והפאק הזדוני הזה, הבראוזר, כל פעם שהוא הולך ל-URL, תכף נדבר על כל מיני מקרים, וזה לא כזה straight forward, אבל באופן נאיבי, כל פעם שהבראוזר מבקש URL, הוא עובר דרך פונקציה, find proxy for URL, שהיא חלק מה-malicious pack, ואז בעצם רץ קוד JavaScript-y malicious, כאילו זדוני, בקונטקסט של pack, שמקבל כל URL ו-URL, כולל HTTPS URLs. שימו לב שבכלל, אז הקוד הזדוני נחשף ל-URLים של HTTPS. זה לא התקפה נגד TLS או SSL, זה לא משהו ששדרוג של TLS או SSL יעזרו לנו פה, או הדלקת או כיבוי פיצ'רים, או קונפיגורציה של TLS או SSL. הסיבה היא שבעצם ה-URL נחשף לקוד הזדוני עוד לפני ש-TLS או SSL, עוד לפני ה-HTTPA serialization ועוד לפני שה-TLS או SSL עטף את ה-HTTP request. ולכן זה לא קשור ל-TLS או SSL. החוליה שחסרה עדיין היא איך הקוד הזה שרץ בקונטקסט של הבראוזר יכול עכשיו להזליג את ה-URL הזה החוצה אל התוקף. התשובה היא תוך שימוש באחת הפונקציות או DNS resolve או is resolvable. פונקציות האלה בעצם עושות
סליחה, פונקציות האלה יודעות לעשות DNS resolution, נגיד DNS resolve, לוקח שם של הוסט ועושה לה, מחזיר את הכתובת IP שלו. אז אנחנו חותכים לחתיכות את ה-URL הארוך, עושים לזה איזשהו encoding שהוא יהיה DNS friendly, ולוקחים את הדאטה שהוא DNS friendly, הופכים אותו להוסט נאם על ידי נגיד, הוספת נקודה attacker.com בסוף. הדבר הזה יוצא למערכת ההפעלה, אם קוראים ל-DNS resolve, זה כמובן יוצא למערכת ההפעלה, מערכת ההפעלה מתחילה תהליך של DNS resolution, חלק בסוף התהליך הזה, אם אתם מכירים קצת DNS, יוצא DNS query ל-authoritative name server של attacker.com, שרת DNS שהוא בשליטה מוחלטת של התוקף, וכך התוקף מתחיל לקבל את הדאטה הזה בעצם מהבראוזר, הוא אוסף כמובן את כל ה-DNS queries, מסדר אותם, עושה להם decoding ומקבל את ה-URL המקורי, URL HTTPS למשל. זה הסקלטון של פאק זדוני כזה, כמו שאתם רואים בצד ימין למטה, המימוש של Find Proxy for URL, עשינו את זה למען הנוחות, הפרדנו את הפונקציונליות של ה-exfiltration, של ההזלגה החוצה לפונקציה שנקראת exfilsend, ואת הפונקציונליות הסטנדרטית שעושה return direct, מיד אחר כך. ומה ש-exfilsend עושה הוא מפרק את ה-URL לחתיכות שאורכן, הוא קודם כל, סליחה, קודם עושה encoding, נגיד עושה hex encoding, שזה מעביר אותנו לעולם של 0 עד 9 A עד F, כמובן במחיר של הכפלת האורך, ואז חותך את זה לחתיכות באורך עד 63 תווים, שזה האורך המקסימלי של DNS label, לוקח כל 3-4 כאלה, מצמיד אותם עם נקודות באמצע, מצמיד את הסיומת, עושה שם עוד message ID וclient ID כדי שאפשר להפריד, ועושה, אם אתם רואים, מצד ימין למעלה, DNS resolve עם הדבר הזה. וכך בעצם מתבצעת ההזלגה. אז למה זה טוב לנו, לנו לתוקפים הכוונה? יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות באמצעות HTTPS URLs. ראשית כל יש כל מיני authentication ו-authorization tokens שנמצאים ב-URL, ב-path או ב-query. תחשבו למשל איך עושים שיתוף קבצים בדרופבוקס או בשירותים דומים. אם אני רוצה לשתף עם מישהו קובץ, אני מייצר URL, שולח לבן אדם הזה את ה-URL הזה באימייל, הבן אדם מקליק על ה-URL, ואז מקליק על ה-URL, הבראוזר שלו לוקח את ה-URL הזה, ואז בעצם הבן אדם שמקבל, מקבל גישה לקובץ הזה בפריבילגיות שאני נתתי לו. שנייה לפני שהקובץ נשלף, אם יש פאק זדוני אצל המקבל, לוקח אפו את ה-URL, מזליג אותו החוצה, ועכשיו לתוקף יש את אותו URL, התוקף יכול לקבל את אותו קובץ עם אותן הרשאות. בדומה לכך גוגל דרייב ועוד הרבה שירותים אחרים, אין לנו שום דבר, כאילו זה לא משהו שספציפי לדרופבוקס. ב-OpenID, תהליך האותנטיקיישן קורה גם כן בתוך שימוש ב-URL, עם הצעד האחרון של אותנטיקיישן, זה שהסרוויס שעושה אותנטיקיישן, האותנטיקייטור, עושה רידיירקט לשירות שהיה צריך את האותנטיקיישן, על ידי נותן URL חזרה לשירות הזה, עם פרמטרים שאומרים, כן, אני וידאתי שהבן אדם זה הבן אדם, והוא רשאי, והוא מישהו טוען שהוא. שוב, גניבת ה-URL הזה לבדו, יכולה לשרש את התוקף, לביצוע לוגין באותם הרשאות. ב-URL יש גם טוקנים כמו יוזרנים ופאסוורד לפני ההוסטנים, סכמת ההזדהות הוותיקה של HTTP, גם של FTP, שגם אותם אפשר לגנוב. חשוב לציין, הרעיון הזה של malicious, של WPAD זדוני, שמוביל לפאק זדוני,
אבל פה במקרה אחר, בווריאנט אחר, הפאק מכריח את הבראוזר לעבור דרך פרוקסי זדוני, זה משהו שכבר כתבו עליו חברים בנטריסק ובפוזיטיב סקיוריטי. צריך אבל לציין שמעבר, שכפיית פרוקסי על המשתמש, טובה עבור יירוט תעבורת HTTP או FTP, היא לא עוזרת בכלל עבור יירוט תעבורת HTTPS, משום שכשהבראוזר משתמש בפרוקסי עבור HTTPS, הפרוקסי הוא בעצם רק תחנת מעבר, הבראוזר מצפין את כל התעבורה ושולח לפרוקסי. הרי מה עושה? עושה קונקט לדסטיניישן, יוצר בעצם איזשהו סירקיט כזה בין הבראוזר לבין הדסטיניישן דרך הפרוקסי, ומריץ טראפיק שהוא אנקריפטד כבר ב-HTTPS על הקונקשן הזה. זאת אומרת, מי שעושה את התרגיל הזה עם המלישס פרוקסי, יקבל תעבורה מוצפנת, לא יעזור לו במקרה של HTTPS. הרעיון אבל כן הוזכר בכתובים באופן מאוד לקוני בסטק אקסצ'יינג' לפני כשנה, גם בתויזת MSC שהוגשה לאחרונה, ובעוד איזה בלוג ברוסית. ככה שאיפשהו בסביבות 2016 כזה, פתאום זה התחיל לסגשג. גם במאמר מוסגר, ולא כתבתי את זה כאן, 5 ימים אחרי שאנחנו הצגנו את זה בבלקט, הציגו ממש מחקר כמעט זהה בדפקון בקבוצה אחרת. זאת אומרת, איפשהו הגיע לאיזה נקודת רתיחה כזאת, שכולם שמו לב לדבר ההזוי הזה, שאפשר ליירט URL'ים של HTTPS. נוסף על כך, מה שאנחנו מראים בעבודה שלנו זה הפיכת, כאילו איך אנחנו הופכים את הטכניקה הזאת לעובדת, ממש בשטח. יש לנו קוד בגיטהאב שאתם יכולים לקחת, פרוטוקול דו-כיווני בין הסרבר של התוקף לקוד הפאק שלו, את הקונספט של פאק מלוור, שתכף נדבר עליו, את הפיצ'ר מטריקס של הפאק, שאני אציג לכם גם בסוף המצגת, וכל זה כמובן באנגלית או בעברית לנוחות המשתמשים. אז בואו נחזור, מה התוקף צריך בשביל לבצע את המתקפה? הוא צריך לזייף את התשובה של ה-DHCP ו/או של ה-DNS עבור WPAD, ולשלוח בתוך התשובה הזאת או את ה-URL של הפאק או את ה-IP שבו הפאק נמצא. צריך ווב סרבר שיחזיר את הפאק הזדוני, וצריך שיהיה לו DNS סרבר שהוא אוטוריטטיב לדומיין שבשליטת התוקף. והגורמים האלה מספיקים בעצם בשביל לבצע את ההתקפה. מה שלא דיברנו עליו זה הפרוטוקול שאיתו אנחנו משתמשים בשביל להעביר את ה-URL אל השרת של התוקף. אז כמו שאמרנו, יהיה לנו סאפיקס, שזה ה-DNS שבשליטת התוקף. לכל קליינט, לכל בראוזר, אנחנו ניתן ID ייחודי, שיכול להיות רנדום, ואנחנו נשתמש בעצם במאף רנדום בשביל לממש אותו. ולכל הודעה שאנחנו נשים בתוך בראוזר מסוים, ניתן איזה מספר הודעה שהוא יכול להיות מספר רץ. ואז הפעולה שלנו כדי לסריאל URL תהיה כך. ראשית כל אנחנו נעשה לזה hex encoding, שזה הופך אותו ל-0 עד 9 ו-A עד F, אבל במחיר של הכפלת האורך. נפרק אותו לפרגמנטים באורך עד 63 תווים, שזה המקסימום לייבל של DNS. כל כזה פרגמנט, כל 3-4 פרגמנטים ימלאו לנו DNS query, ונוסיף ל-DNS query את המספר צ'אנק, זאת אומרת את המספר של הפרגמנט בתוך ההודעה, את מספר ההודעה ואת מספר הלקוח, וכמובן נסיים עם הסאפיקס שזה הדומיין בשליטת התוקף. כמה נקודות עדינות שצריך להתייחס אליהם כשבאים לבצע את ההתקפה בחיים האמיתיים? ראשית כל, מה קורה אם אנחנו מגיעים לרשת שהיא כבר בעצמה מפיצה WPAD תקין, לא זדוני. ואנחנו בעצם מחליפים את ה-WPAD הזה, אז איך אנחנו מתמודדים עם זה?
שימו לב, אי אפשר, לא כדאי סתם לדרוך על ה-WPAD הקיים, משום שאז כל מיני שירותים שהמשתמש רגיל לצרוך אותם מעל פרוקסים מסוימים, כי כך נאמר לו ב-WPAD, יצרוך אותם דרך הפרוקסים אחרים אם בכלל, וזה עלול לא לעבוד. ולכן ההמלצה שלנו היא ליירט את ה-WPAD הרגיל, ואז לבנות מסביבו את ה-WPAD האזדוני, כשהוא מכיל את כל האקספשנים שיש ב-WPAD הרגיל. עוד נקודה עדינה זה מצב שבו אנחנו באים לרשת שאין ב-WPAD, כמו Wi-Fi, באופן רגיל, ואז באים ומגדירים WPAD למכונה, ואם הבראוזר שלנו במקרה הוא אינטרנט אקספלורר, קורה דבר די מוזר. אינטרנט אקספלורר, אם מוגדר לו באופן כללי פרוקסי כמו WPAD, יש אתרים שהם נאמר לאינטרנט אקספלורר שלא לעבור דרך הפרוקסי במקרה שלהם, האתרים האלה הופכים באופן אוטומטי להיות באינטרנט זון. אם אתם מכירים את זה, זה כאב ראש רציני, כי אם קודם האתר היה באינטרנט זון, ועכשיו הוא פתאום הופך להיות לאינטרנט זון, אז כל הקוקיז שהיו לי באינטרנט זון, פתאום מפסיקים להיות לי באינטרנט זון, ויש עוד כל מיני צרות. הפתרון שאנחנו מציעים פה הוא פתרון לא כל כך אלגנטי, אבל הוא בכל זאת כנראה יעבוד, זה להעביר את כל התעבורה במקרה הזה דרך פרוקסי, וכך אינטרנט אקספלורר לא יעיף לנו אתרים לאינטרנט זון. צריך גם לציין. סליחה, עוד פעם? אני מניח שכן, אבל זה כבר ברמה שהיית יכול לבצע ב-HTTP, יכול להיות שהיית יכול לבצע ב-HTTP בכל מקרה, או אתה צודק, יכול להיות שיש פה עוד איזה בור קטן ונחמד, אבל לא התייחסתי לזה. נקודה מעניינת. בקיצור, אז הנושא של היכולת שלנו לראות יורלים, היא צריך לציין שהיא תלויה בבראוזר. לפני כמה חודשים זה עבד כמעט על כולם, ספארי תקנו באמצע השנה, קרום תקנו שבועיים לפני שהצגנו, פיירפוקס עדיין לא תקנו, אז בפיירפוקס בעצם זה עובד, אבל בכל השאר זה עובד פחות ופחות. ה-HTTP Authentication Credentials עובד גם כן רק בפיירפוקס, ו-FTP Credentials אפשר לתפוס בפיירפוקס, באינטרנט אקספלורר 8 ובספארי. אם לסכם את הפרק של יירוט URL'ים מבחוץ, אז מבחינתנו ה-root cause זה שיש את האמונה הזאת ש-HTTPS traffic זה משהו מאובטח, גם אם זה נמצא בשימוש ברשת עוינת, זה לא עובד כשיש לנו WPAD שהרשת העוינת כופה לבראוזר להשתמש בו. בעצם ראינו שיטה לעקוף חלק מההגנה של HTTPS, ולקבל גישה ל-URLים של HTTPS, וזה גישה הזאת, כאילו, אומרת שהבראוזר צריך להיות כזה שמשתמש ב-WPAD, ולתוקף יש גישה ל-LAN, ורמת היירוט של ה-URLים משתנה מבראוזר לבראוזר. עכשיו נדבר כמה דקות על נושא קשור שנקרא פאק מלוור. הרעיון הוא שאם קודם בעצם הכרחנו את הבראוזר להשתמש בפאק על ידי שימוש ב-WPAD מבחוץ, אנחנו עכשיו נניח שיש לנו גישה חד פעמית רגעית ונקודתית למכונה, ונכריח את נשנה את הקונפיגרציה של הבראוזר על המכונה שישתמש בפאק. זה עובד כמובן גם בספארי ובאייפון. בווינדוס למשל, זה רק עניין של לגעת ברג'יסטרי קי אחד, שרשום שם פשוט לכתוב את ה-URL ברג'יסטרי קי הזה, וגמרנו. בצורה הזאת אנחנו יכולים להשתמש בפאק ריסורס שהוא פייל, ופאק ריסורס שהוא HTTP או HTTPS,
אפשר להשתמש את זה, אפשר להשתמש ב-UNC כדי לגשת לקובץ מרוחק או בקובץ מקומי, אפשר גם להרים, אם רוצים, אפשר להרים גם שרת ווב מקומי ואז לבצע גישת HTTP או HTTPS מקומית. החדשות הטובות הן שאפשר, אם נגיעה בעוד רג'יסטרי קי, לפתור את הבעיה של אינטרנט אקספלורר והאינטרנט versus אינטרנט זונס, אפשר פשוט להגיד לאינטרנט אקספלורר שלא יפעיל את הפיצ'ר הזה שסייטים שאין להם פרוקסי הם באינטרנט זון, יש איזה קי כזה ואפשר לאפס אותו. ועוד משהו, אפשר גם לגרום לאינטרנט אקספלורר לעבור דרך Find Proxy for URL לכל URL, כי אינטרנט אקספלורר לא עושה את זה באופן טבעי, אבל אפשר כן לכפות עליו לעבור על כל URL לקרוא ל-Find Proxy for URL. שוב, גם פה יש מקרים מעניינים של Financial Malware, של בנקרים, שמשתמשים בפאק, שהם בעצם סוג של פאק מלוור אפשר להגיד, אבל הם עושים את זה על מנת להעביר את כל הטראפיק דרך פרוקסי משלהם, והם לא מבצעים בתוך הפאק, בתוך הפאק הזדוני, הם לא מבצעים שום לוגיקה שמזליגה להם HTTPS URLs. אז מה אפשר לעשות עם פאק מלוור? דברים מעניינים. אז כמו שאמרנו, אפשר לבצע יירוט של URLים. אנחנו יכולים לבצע תקשורת דו-כיוונית עם השרת של התוקף. אנחנו יכולים גם לעשות סוג של social engineering באינטרנט אקספלורר תוך שימוש באלרט. למשל, אנחנו רואים שהמשתמש גולש לאיזשהו אתר בנק, ואז אנחנו מקפיצים לו אלרט שאומר, לצערנו האתר בשיפוצים, אנא התקשר לטלפון כך וכך כדי לבצע את פעולותיך הבנקאיות, וזה סוג של פישינג. או כמובן, אנא גלוש ל-URL כך וכך, זה קצת נראה אולי יותר מוזר, אבל גם סוג וריאנט של פישינג. צריך לומר גם שכמו שאנחנו נראה תכף את הפרוטוקול, את ה... פרוטוקול הדו-כיווני, זאת אומרת, איך מורידים דאטה מה-DNS server של התוקף אל הבראוזר, אל הפאק, ואז אפשר להשתמש בפונקציית eval כדי לקבל גמישות מקסימלית. זאת אומרת, אני מוריד לבראוזר ערימת דאטה, ואז הבראוזר לוקח אותה ועושה לה eval, ואז בעצם רץ לי הדאטה בתור קוד JavaScript, שזה נותן לי גמישות מקסימלית לעשות מה שאני רוצה. אני בעצם מעדכן את הפאק מלוור במובן מסוים over the air. דברים נוספים שאפשר לעשות זה סוגים של denial of service. למשל, אפשר לתזמן בצורה הזאת distributed denial of service נגד איזשהו remote site, על ידי זה שאני אומר ברגע מסוים לכל הטראפיק לעבור דרך הפרוקסי, שזה הסייט הזה, ואז אני מפציץ אותו בתעבורה. אפשרות אחרת זה לעשות איזה denial of service מקומית עבור התחנה הנגועה, ולא לאפשר למשתמש או לתוכנות להגיע למשל update.antivirus.com או download.securitysoftware.com. שוב, באמצעות נגיד חיבור או באמצעות פרוקסינג של התעבורה הזאת לאיזה, ל-127.0.0.1 או משהו טיפשי כזה. אז הבטחתי לכם תיאור של הפרוטוקול שיורד מהסרבר חזרה לפאק. אנחנו נשתמש שוב ב-DNS Resolve. DNS Resolve יכול להחזיר לנו ארבעה בתים, שזה ארבעת האוקטטים של כתובת IP. אנחנו יכולים להשתמש לפחות בשלושה בתים בשביל לקודד את הדאטה שלנו. ואז בעצם אנחנו מפרקים את ההודעה שאנחנו רוצים להוריד לשלשות, והבראוזר צריך לדעת להוריד אותם, את השלשות האלה אחת אחרי השנייה, ולעשות deserialize חזרה להודעה. אם נסכם את הפרק הזה של הפאק מלוור, בעצם ראינו מלוור עם התקנה שהיא במידה מסוימת לא אורתודוקסית, התקנה של לגעת ברג'יסטרי קי אחד, מה שהופך את זה לקצת, מה שמקשה קצת על אנטיווירוסים להבין מה קורה.
ראינו את היכולות של של מלוור שהוא פאק בייסט, וראינו שיש פרוטוקול דו-כיווני של שליטה ובקרה בין ה-DNS סרבר של התוקף לבין הפאק מלוור. עכשיו אני רוצה להראות לכם את העבודה שעשינו במיפוי הפיצ'רים שיש לפאק והבראוזרים השונים. אז זאת הטבלה של הפיצ'רים המעניינים. כמו שאתם רואים, נכון, זו טבלה שהייתה נכונה לאמצע יולי, מאז כרום איבד את בעצם פיצ'ר של שפיינד פרוקסי פור URL נקרא עבור כל URL every time. בעצם מה שקורה, גם כרום וגם אינטרנט אקספלורר, כאילו גם אינטרנט אקספלורר 11 ו-Edge וגם ספארי, באיזשהו שלב, במקום לקרוא לפיינד פרוקסי פור URL עם הפול URL כל פעם, הם קוראים בפעם הראשונה שהם נתקלים בקומבינציה של סכים והוסט, ואז הם עושים קאשינג לתוצאה, מה שבעצם אומר שאנחנו לא רואים את הפאת ואת הקווירי, לא בפעם הראשונה וגם לא בפעמים הבאות, מה שהופך את השיטה של הירות היורלים ללא אפקטיבית. עכשיו, מעניין לראות שגם אינטרנט אקספלורר, גם אדג' יש שם, אומנם בי דיפולט, אין להם למשל תמיכה בפייל עבור פאק URL, אבל אפשר רג'יסטרי קי לסדר את זה. כנ"ל, כמו שראינו באינטרנט אקספלורר, אפשר לאפשר לו, כן, או לכפות עליו, כן, לפנות לפיינד פרוקסי פור URL עבור כל URL ו-URL, שוב, שינוי רג'יסטרי פשוט. הנושא האחרון שרציתי לדבר איתו לכם זה איך מתמודדים עם הבעיה הזאת. ברמת המשתמש, ההמלצה היא פשוט לבטל את ה-WPAD ברשתות שאנחנו לא יכולים, רשתות שהן לא אמינות עלינו, ואם אפשר אז בכלל. ובכל אופן, אם נמצאים, אם אי אפשר ונמצאים ברשת שהיא לא נאמנה עלינו, להשתמש בבראוזר שלא חושף את ה-URL במלואו לפיינד פרוקסי פור URL. ברמת קורפורט ההמלצה שלנו היא לא להשתמש ב-WPAD בתוך הקורפורט, כדי שאפשר יהיה לכפות פוליסי שזה יהיה קבוי בכל עבור כל המשתמשים. לכותבי אפליקציות סרבר, ההמלצה היא להשתמש כמה שפחות ב-Security tokens ו-Authentication tokens by URL.